טוב, בעזרת השם, הסוגיה שאני רוצה ללמוד איתכם היום זה הסוגיה של ימים נוראים. הרי הימים הקדושים שאנחנו הולכים להיכנס אליהם בעזרת השם, ימי ראש השנה ויום הכיפורים, כשמם כן הם ימים נוראים. מה זה נורא? אנחנו אומרים כל יום בתפילה, האל הגדול, הגיבור והנורא. הגדול זה גדולה, זה חסד, הגיבור זה גבורה, נורא זה תפארת, אבל נורא יש לזה משמעות גם, וואו, איזה נורא. נורא זה עניין של פחד. כשאנחנו מדברים בעצם על ימים הקדושים האלה, ימי ראש השנה ויום הכיפורים, ימים נוראים, אתה בא לתפילת הימים הנוראים. כלומר, במילים אחרות, אתה בא לתפילת ימי הפחד. באמת הרמב״ם בפירוש המשניות במסכת ראש השנה בפרק רביעי כותב שהימים האלה ימי דין, ימי מורה. כך כותב רבנו מנחם המאירי במסכת ברכות בדף למד דלת עמוד א', שלמה נהגו כל העם לכרוע כל התפילה מתחילתה ועד סופה בתפילת הימים הנוראים, היות וימים האלה ימי הדין. כך כותב הריטב"א במסכת נדרים בדף י' עמוד א', שהימים האלה נקראים עת צרה, ולכן כמו שנהגו לדור בעת צרה וידור יעקב נדר למור, הוא נדר נדר בשעת צרה, כותב הריטב"א, לכן נהגו כל העם כשעולים לתורה בימים הנוראים, בראש השנה ויום הכיפורים, כולם תורמים נדרים ונדבות לבית הכנסת. למה? היות וימים האלה נקראים עת צרה. הרי שימים האלה נקראים ימי דין, ימי מורה, ימים הנוראים. עד כדי כך שהמדרש כותב על הפסוק, פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, נכון, כשבית מקדש היה קיים הבאתי לכם את בית המקדש, ועכשיו שאין בית מקדש ואין כהן ואין קורבנות, השארתי לכם דבר אחד, השארתי לכם את התפילות של הימים הנוראים. כך כותב מדרש תהילים. הרי שהימים האלה, חודש אלול, אנחנו בעזרת שם צריכים להכין את עצמנו לקראת הימים הנוראים, כי כאשר אדם יודע שיש לו משפט הוא מכין את עצמו. אז קודם כל צריך להבין למה אנחנו צריכים בכלל לפחד. למה לפחד? למה לא רק נרקוד ונשמח ונגן רק ניגונים ופיוטים של שמחה? למה צריך את היראה הזו? הרי אם הימים האלה נקראים ימים הנוראים, ימים של פחד, הרי שצריכים בעצם לפחד מהמשפט. למה צריכים לפחד מהמשפט? הרי הקדוש ברוך הוא רחמן, אנחנו בנים של השם, בנים אתם להשם אלוהיכם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, לא משנה מה היינו ולא משנה מה עשינו, ובורא העולם מחבק אותנו ואוהב אותנו. מה אנחנו עושים? אוכלים תפוח בדבש. למה דבש? אתם יודעים למה דבש? מור אבי אמר לנו כשהיינו ילדים דבר נפלא מאוד. יש גמרא מעניינת במסכת בכורות בדף זין עמוד ב' למעלה. הגמרא אומרת שם כך, קיימלן היוצא מן הטהור טהור, היוצא מן הטמא טמא. דוגמה, הגמרא אומרת במסכת סנהדרין דף נ"ט עמוד ב' למטה על רבי שמעון בן חלפתא, שפעם הלך בדרך והיה ראה שמה אריות רעבים ללחם. הוא יודע הם רעבים ללחם, הם רעבים אליו, עוד רגע יחסלו אותו. מה עשה? אמר לקדוש ברוך הוא, הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. מספר את הגמרא, מיד ירד חתיכה של בשר וחתיכה אחת אכלו האריות וחתיכה אחת נשארה. לקח את זה לבית המדרש, הביא את זה לבית המדרש, אמר להם, תגידו, מה הדין של הבשר הזה? זה לא עבר שחיטה. אמרו לו, אין דבר טמא יורד מן השמיים. ואז הגמרא אומרת, מה הדין אם עכשיו יש בהמה, פרה, עגל, והולידה צורה של חמור? אומרת הגמרא, נכון שאתה רואה פה חמור, אבל היות וזה יצא מאיפה? מפרה, אז זה טהור, זה ההלכה. היוצא מן הטהור, טהור. גם לאידך גיסא, היוצא מן הטמא, טמא. אז הגמרא דנה, איך אנחנו אוכלים היום דבש? הרי רוב הדבש, תעשיית הדבש, רובה היא עשויה מאיפה? מן הדבורים. אז הגמרא שואלת, אם היוצא מן הטמא, טמא, אז איך אנחנו אוכלים דבש, דבורים? תביא לי בבקשה רגע, הגמרא בכורות. אז הגמרא אומרת שאף על פי שאמרו שהיוצא בכורות, אף על פי שאמרו היוצא מן הטמא טמא,
זה כאשר דבר שהוא מיוצר מן התמה. אבל פה זה לא תוצרת מהתמה, אלא היא לא הולכת לצוף, לוקחת ממנו מהפרח, לוקחת את הדבר המתוק שבו, וזה מתעבד רק במעיים שלה, כך לשון הגמרא. אומרת הגמרא כך, דבש דבורים מותר, למה? מפני שמכניסות אותו לגופן, ואין ממצות אותו מגופן. אומר רש"י, שאוכלים מפרחי האילן, ומהן עשה הדבש במעיהן, ואין ממצים אותו דובשנו מגופו. כלומר, הדבש דבורים, הוא לא מיוצר מ... שדבש דבורים הוא לא מיוצר מהדבורה, אלא זה ערך הדבורה. ולכן באמת, היוצא מן התמה, תמה. למה התירו לאכול את הדבש? כי הדבש זה לא בא ממנה. אז מורבי היה מסביר לנו דבר נפלא מאוד. אומר, תראה, למה אנחנו בראש השנה לוקחים תפוח בדבש של דבורים? למה לא לוקחים תפוח בדבש של תמרים? הרי כל דבש שכתוב בתורה זה הכוונה דבש תמרים. מה יותר טעים מסילן? ניקח את התפוח, נשים אותו בדבש של תמרים, למה דווקא בדבש של דבורים? אז מורבי מסביר לנו כזה דבר נפלא מאוד, וזה יסוד גדול בעבודת השם, וזה ייתן לנו דרך מה זה נקרא ימי ראש השנה. למה הדבש דבורים ולא דבש, ולא דבש תמרים? אז מורבי הסביר לנו כזה דבר. הרי הדבורה זה בעצם דבר תמה. העוונות זה נמשל לדבורים. איך אנחנו אומרים לדבורים? לא מדובשך ולא מעוקצך. פתאום מגיע ראש השנה את הדבורים. תכף נסביר גם את זה. אבל אומר דבר יסוד גדול בעבודת השם. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, את התפוח שמים אותו בדבש של הדבורים ולא בדבש של התמרים. למה? להגיד לך, אפילו שהדבורה זה דבר תמה, אבל היוצא ממנה טהור, ריבונו של עולם, כל הטומאה שיצא מגופנו, כל הטומאה, כל הלכלוך שהתלכלכנו בעוונות שלנו, ריבונו של עולם, מה זה עוון? עוון זה דין. אנחנו רוצים, כמו שהדבורה היא לוקחת את הדבש מהצוף, הרי כשאתה הולך לצוף אתה לא רואה דבש, אבל היא יודעת לבוא ולברר מתוך הפרח את הדבש, לקחת אותו, לעבד מזון, לעבד אותו ולייצר ממנו כזה דבש מתוק. הרי ריבונו של עולם, אל תסתכל בעוונות שלנו ותשאיר אותנו ככה מלוכלכים בדינים, ואז נשאר בר מינן טמאים, מלוכלכים בעוונות שלנו. אלא כמו שמן הדבורה בסוף יוצא דבש, והדבש הוא טהור, כך גם כן אתה השתבח שמו בראש השנה, בימים הנוראים, תהפוך לנו כללה לברכה. תחל שנה וברכותיה, תכלה שנה וקללותיה, זה הדבורה בעצמה. תחל שנה וברכותיה, זה הדבורה, יוצא מהדבורה. הרי שבעצם המסר בדבש דבורים זה לבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שנהיה כמו דבש. מה זה הדבש הזה? שהדבורה סך הכל עבר אצלה הדבש. אז המסר לעבודת השם, ריבונו של עולם, העוון לנו. כי המציאות שלנו כיהודים זה ישראל קודש, אנחנו דבש. אמר להשם יתברך. אבל מה? שאור שבה אישה מעקב, אומרת הגמרא בברכות דף י"ז עמוד א' למעלה. כלומר, אנחנו רומזים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שאת כל הטומאה של העוונות שלנו תהפוך את כל הדין לטובה. ואפשר להמתיק את זה על פי דברי הגמרא במסכת סנהדרין, דף מ"ד עמוד א' למעלה, שהגמרא אומרת שמה, ישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא. כלומר, באמת בפנימיות שלנו, אנחנו קודש, אנחנו עם קדוש.
בפנימיות שלנו אנחנו דבש, אנחנו מתוקים. ולמה הרי הנשמה יורדת למטה, כותב מרן הבית יוסף ומגיד משרים, בשביל שלא יהיה נעמה דקיסופה, שלא יהיה לחם של בושה. אז הפנימיות של כל יהודי ויהודי זה דבש, זה דבר מתוק. אלא מה? היצר הרע, החטא, זה החיצוניות שבתוכנו. מה הדבורה עושה? נכון אם היא מתווצר אצלה, מתאסף אצלה דבש, אבל כשהיא עוקצת, בר מינן מה שיכול לקרות. זה בדיוק היצר הרע. היצר הרע הוא בא, הוא רוצה לעקוץ את האדם. אבל התוכיות של הנשמה שלנו זה הדבש שבתוכנו. לכן לוקחים את התפוח. מי זה התפוח? אומרת הגמרא במסכת שבת, דף פחת עמוד א' למטה, עם ישראל נמשלו לתפוח. למה? מה תפוח? פריו קודם לעליו, אף ישראל הקדימו נעשה לנשמע. לוקחים את התפוח שזה כנסת ישראל, ומטבילים אותה בדבש. למה מטבילים אותה בדבש? אלא להודיע את מעלת נשמת ישראל, שכל החטא שעם ישראל חטא, זה היה סך הכל מעטפת חיצונית. אבל בפנימיות שלנו באמת, אנחנו קרובים מאוד להשם יתברך. אולי אפשר להוסיף על הדברים האלה, חשבתי בסייעתא דשמיא להוסיף על זה כזה דבר. הגמרא אומרת במסכת ראש השנה בדף ט"ז עמוד ב', שאנחנו עושים כל מיני דברים בשביל לערבב את השטן. בגמרא כתוב שתוקעים יושב ותוקעים מעומד בשביל לבלבל את השטן. בראשונים ובאחרונים כתבו עוד הרבה הלכות והרבה מנהגים שנהגו לעשות אותם בשביל לערבב את השטן. למשל, כתוב שבערב ראש חודש, בערב ראש שבת מברכים של חודש תשרי, לא מברכים את החודש. למה? כתוב בלבוש, בשביל לחסות ולבלבל, לערבב את השטן. כך ראינו בטור בסימן תו קוף צדיבב לגבי התרועה גדולה שתוקעים בסוף התפילה, אחרי תפילת מוסף. הרי כבר עשינו 100 קולות, למה צריך לעשות עוד אחד? אלא לערבב את השטן. כך כתוב במשנה ברורה בסימן תו קוף פה, סיף קטן זין, למה לוקחים את השופר ושמים אותו בצד ימין? למה אתה תוקע בצד ימין? אלא גם בשביל לבלבל את השטן. הרבה דברים. רבי חיים פלאג'י כותב במועד לכל חי, הוא מביא בשם ספר נועה קצון יוסף, שהוא כותב שכשאומרים את הפסוקים של וביום שמחתכם ובמועדכם, אומר לשים לב, להגיד את זה כמו בקריאת התורה. אומר, אל תגיד את זה בניגון של ימים הנוראים של התפילה. אומר, למה? לערבב את השטן. כל מיני הלכות. אם שכתבו גם הראשונים וגם האחרונים, עוד מימי התלמוד, כמו שהבאנו, שכתבו לערבב את השטן. אז יכול להיות שאי גופה לוקחים את הדבש. ואת הדבש הזה אמרנו, לוקחים דבש דבורים. למה דבש דבורים? בשביל שהסיטרא אחרא אומר, שמע, אם הולכים על הדבורה, תימן שהם חלק מהדבורה גם. אז לא נתעסק איתם. יכול להיות שיש בזה גם טעם של לערבב את השטן. אז יצא לנו, רבותיי, שלוש טעמים, השניים העיקריים ועוד אחד תוספת. אחד, הסברנו למה לוקחים את התפוח בדבש, דבש דבורים ולא דבש תמרים. אמרנו כי הדבורה עובר אצליה הדבש, כן? היא לא זה לא מתייצר אצלה. אף על פי שאנחנו רואים פנים חדשות, מקודם היה פרח, היה עליו צוף, ועכשיו זה נהפך להיות כזה נוזלי, כזה דבר. אף על פי כן, אומרת הגמרא במחורות דף זין עמוד ב', זה לא מתמצא, זה לא מתעשה בגופה. כך לשון הגמרא. פירושו של דבר שבאמת החטא הוא לא חלק מאיתנו. זה רעיון אחד שאמרנו. והרעיון השני שהזכרנו, שכמו שהדבר התמה, הדבורה, יוצא ממנו בעצם דבר טהור, סוף סוף זה כן עבר אצלו, זה כן התבשל שם. אז יהודי, אפילו מאיפה שהוא בא, בסוף יכול להתבשל אצלו גם דבש. למה? כי אנחנו רוצים שהדין, הדבר של הדין, שזה בעצם הדבורה, היא תהפך, בורא עולם יהפוך לנו את הכללה לברכה. זה בעצם תכלה שנה וקילותיה, תחל שנה וברכותיה. רואים, גם פה, הדבש דבורים ודבש תמרים, רואים בעצם עניין שהקדוש ברוך הוא רוצה להפחיד אותנו. הימים הנוראים בעצם זה ימי פחד, ימי מורה. מה התכלית שלהם אבל?
אנחנו תמיד מדברים, לאהבה את השם אלוהיך, בכל לבבך, בכל נפשך, תשובה מתוך שמחה, תשובה מתוך אהבת השם. החלק של היראה כאן. שמעו דבר נורא, מה שכותב רבי יחזקאל לוינשטיין, ובזה נוכל לתרץ ולהבין למה אנחנו, עם כל השנה הזאת, כל מה שעם ישראל, עדיין אני לא יודע אם אנחנו בדרגה של יראים וחרדים מהמת הדין, כי אם היינו באמת יראים וחרדים מהמת הדין, לא היינו מסוגלים להתנהג כמו שאנחנו מתנהגים בימים רגילים. היינו צריכים להתנהג בצורה אחרת בחודש אלול. וההתנהגות שלנו, סוג של שעננות. אנחנו מתפללים, קובעים עיתים לתורה, לומדים כמה שעות אפילו ביום, והולכים ודאי שלוש תפילות, ומוסיפים אפילו מוסר. ועדיין, אנחנו לא מרגישים שחל אלול הזה של תשפ"ד ד' יותר טוב מאלול של תשפ"ג ג'. הרי הפשטות באמת הייתה צריכה להיות שהאלול הזה עכשיו ייראה אצלנו, או כמעט בלי שינה, כמעט בלי אכילה. למה באמת זה לא כך? אז שימו לב מה אומר הרב יחזקאל לוינשטיין. חרדת הדין היא הזכות הגדולה לזכות בדין. ואילו האדישות עומדת בראש המקטרגים. אומר רב יחזקאל לוינשטיין, מי שרוצה באמת לזכות בדין, החרדה, אם הוא ירא מאימת הדין, זה יכול לזכות אותו בדין. אבל אם הוא אדיש, והוא לא חושב שיש לו משפט, אז זה אומר שמקטרגים. מה ההסבר? מה מונח בדבריו כאן? כך כותב בספר אור יחזקאל לעמים נוראים. הרעיון פה זה בעצם כמה אני מאמין במשפט. איך הרמב״ם כותב שצריכים שאדם שיום כיפור יחפר, צריך להאמין בכפרה. אם אתה מאמין בכפרה, אז הקדוש ברוך הוא מחפר לך. אבל אם אתה לא מאמין בכפרה, אז מה בורא העולם יחפר? אימת הדין, החרדה מהדין, זה הזכות הגדולה לזכות בדין. מה העניין בפחד? הפשטות של הפחד בעצם זה האמונה. דבר שני, אם אני מפחד, אני לא אתרחק מהקדוש ברוך הוא. מה גורם לי להתרחק מבורא העולם? זה ש... איך אומר הרמב"ם, כותב על הגמרא בעירובין דף נ"ד, הגמרא אומרת שם, הרי שכל העולם הזה דומה כבי הילולה. כמו עולם חתונות, בין לילה היה, בין לילה נגמר. אז הוא שואל, איך הם אומרים, חטוף ואכול, חטוף ושתה, כי מחר נמות. הרי הגמרא אומרת בברכות דפי עמוד א', שכשאדם רואה שלא עוזר שום דבר, לא לימוד תורה ולא קריאת שמע, יזכור יום המיטה. זה העצה. אז הם אומרים, חטוף ואכול, חטוף ושתה, כי מחר נמות. אז איך זה לא פועל בהם? אומר הלבוש שרד, הרבי נחל כותב, הם מאמינים, הם יודעים באמת שסוף אדם למיטה. אלא מה? הם לא מאמינים מה קורה רגע אחרי המוות. בשכר ועונש הם לא מאמינים. אבל בטח שהם יודעים, הם לא טיפשים, הם יודעים שבסוף הם צריכים להיות ארבע על ארבע. רק הם לא מאמינים מה קורה יום אחרי המוות, רגע, שנייה אחרי המיטה, עם המלאכים, את זה הם לא מאמינים. פירושו של דבר, שכאשר אנחנו רוצים לבוא לזכות, לקבל את ההרגשה הקדושה של ימי אלול, אומרים, הרב שלום שבדרון אמר בדרשותיו, שהוא שמע מזקנים שהיו בשכונת בתי נייטין בירושלים, ששם היה גר רבי צלב בלזר, רבי צחוק בלזר. הוא אומר שהרבי צלב בלזר אמר בשבת של מברכין של חודש אלול, הוא אמר, אנחנו ריבונו של עולם מקבלים עלינו את חודש אלול הקדוש שלך. מקבלים עלינו את חודש אלול הקדוש שלך, ואנחנו היום כבר יום ט' באלול, נכנסים לליל עשירי באלול. זאת אומרת, שליש מחודש אלול כבר אחרינו. כי חודש אלול מתי מתחיל? בלמד אב. ה-40 יום של ימי הרחמים והסליחות מתחילים מלמד אב, מאלף דראש חודש. ואז יוצא לנו 30 יום של חודש אלול, ועוד 10 ימי תשובה, ויחד זה 40 ימי התשובה. יוצא שאותם השליש מהימים של ימי הרחמים והסליחות של חודש אלול,
כבר עבר מאחרינו, והיום אנחנו נכנסים לשליש השני. כלומר, יש לנו כמו הלילה עוד 20 יום, אם ירצה השם, יום המשפט. האם אנחנו חושבים איך לתפוס עורך דין הכי טוב? לא ללכת לסנגוריה הציבורית, אלא לקחת עורך דין ולשלם לו, תבינו תקילין בשביל שאנחנו נזכה במשפט. נשים את התחושה הזו. אז קודם כל צריכים ללמוד על חרדת הדין. אם לומדים על חרדת הדין, ייתכן ויתפס בנו משהו. אבל אם אנחנו לא לומדים בכלל על חרדת הדין, איך ייתפס בנו? הרי השופר עצמו הוא מהות חרדת הדין. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, כלשון הנביא בספר עמוס. הרי שמצוות היום בשופר זה חרדת הדין. אני בזה הסברתי פעם לתרץ את הקושיה שכולם הקשו. למה אנחנו לא אומרים וידוי בראש השנה? הרי זה היום שהכי הרבה צריך לעשות בו וידויים. וגם לדעת המקובלים שאומרים וידוי בלחש, בלי שאף אחד ישמע. אבל הפשטות, אין וידוי. לא אומרים וידויים, למה אתה לא... עתנו לפניך רחם עלינו, דנים הפוסקים אם להגיד את זה בראש השנה. למה? וידוי, ראש השנה, יום הדין. התשובה היא, יש הרבה תשובות לזה במפרשים, אבל אני מתרץ בסייעתא דשמיא תירוץ אחר. היות ואנחנו מאוד חרדים, אפילו וידוי אנחנו לא מסוגלים להגיד. מרוב שהחרדה שלנו, כל כך אנחנו יראים, אתה עומד על... אתה חרד, אתם יודעים כמה פעמים היה לי כזה דבר? הייתי בא לפני חכם עובדיה, בפת שגרתי בארנוף, אבל עוד לפני כן, הייתי מכין בלי גוזמה, 30-40 שאלות. אני לומד בית יוסף, משנה ברורה, כף החיים. תשמע, אני נתקע. פה עולה לי ספק, פה עולה לי קושיה, פה עולה לי איזה דיון הלכתי חדש, שאני לא מוצא במפרשים שעמדו על זה. אני אומר, מי יפתור לי את זה? מרן, גאון עוזנו. אני מכין דף. עכשיו, חמי, בן בית. אני נכנס, לא פעם ולא פעמיים. אני עומד לפני הרב, ואני עם דף ביד, בתוך הכיס. מרוב המורה, מרוב היראת שמיים ליד הרב, כולי רועד. אני 2 מטר לפניו, 3 מטר לפניו, מכבד אותו. אבל שאני בקרבתו והוא שם את היד שלו עליי, איזה חרדה. לא שואל אותו שום שאלה, לא שום דבר. הכל נעלם לי באותו הרגע. מה זה חרדה מהקדוש ברוך הוא? אומר רב חזקאל לוינשטיין, חרדת הדין היא הזכות הגדולה לזכות בדין. אנחנו מחפשים עצות לזכות בדין, אומר רב חזקאל, דלך, העצה הכי טובה, אם אתה ירא, אם אתה חרד מאימת הדין. איך כותב רבי יהודה הלוי? נכון, בפיוט שאנחנו משוררים ביום ראש השנה, ביום ראשון של ראש השנה, ידי ראשים נחלשים, ידי ראשים נחלשים, מהשיג ידי חופרם. בסוף, הבית האחרון, מה אומרים שמה? המבורך בכל מערך, נכון? מה הבית שמה? יעידון על אשר פעל כי מרם ומה נפלא ועבדיו וצון ידיו לדין עומדים סלע פה. מה אומר רבי יהודה הלוי? ועבדיו וצון ידיו עומדים לדינו סלע. לדינו עומדים סלע. מה אנחנו עושים בראש השנה? עומדים לדין. ועבדיו וצון ידיו, כל עם ישראל. מה זה וצון ידיו, אתם יודעים? עם ישראל הם היחידים שהקדוש ברוך הוא ברא, הרי את כל העולם איך הוא ברא אותו? במאמר. אבל שברא העולם ברא את האדם איך הוא ברא אותו?
ברא אותו בידיו. כשהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, הוא דיבר, הוא כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם, את אדם הראשון, ועם ישראל היו בתוכו, הוא ברא אותם בידיו. יש שני דברים שהקדוש ברוך הוא כביכול ברא אותם בידיו. בית המקדש, מקדש השם, כוננו ידיך. ועם ישראל, גם כן הקדוש ברוך הוא ברא אותו בידיו. על שניים יש פסוקים, זה ברייתא בתחילת מסכת עבוד רבי נתן. גם לזה יש טעם. אז זה נקרא, ועבדיו וצון ידיו, מי זה הצון? עם ישראל, הם נקראים צון ידיו. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כביכול בידיו. מצות עבודת יד עולים יותר יקר, נכון. פירושו של דבר, אתה רואה שכל הפיוטים שמדברים בראש שנה, בעצם על מה? על יום הדין. אז למה בעצם אנחנו לא מרגישים את הדבר הזה? אז רבנו דוד אבודרם כותב מרבותינו הראשונים, אומר בביאורי התפילה שלו בפרק חפי, הרי הוא מסביר את כל תפילת הימים הנוראים. והוא אומר שמה, למה אומרים ובכן, ובכן, ובכן? אז הוא אומר שקודם כל, חוץ מהובכן הראשון, הוא אומר שלוש ההובכן אחר כך, ובכן תן פחדך, ובכן צדיקים, ובכן תן פחדך, ובכן תן כבוד, ובכן צדיקים, זה כנגד מלכויות, זיכרונות ושופרות. לא ניכנס לזה, כי זה מאמר, זה צריך שיעור אחר להסביר אותו בעזרת השם. אבל אומר רבנו דוד אבודרם, מצאנו דבר נפלא. איפה כתוב בתנ"ך את המילה ובכן? ובכן, אבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. אני קורא לכם רבנו דוד אבודרם, למה אומרים ובכן? ובכן אומרים בתפילת הימים הנוראים, על שם ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, לפי שהוא עתה יום הדין, ואנו באים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כשאסתר עמדה לפני המלך, היא פחדה פחד נורא. עד כדי כך הגמרא אומרת, ותתחלחל המלכה מאוד מלמד, שפרסה נידה, מגילה דף ט"ו. אישה בת 80 למאן דאמר. למאן דאמר בת 75. כבר לא שייך אצלה נידה. פרסה נידה. הרי כשאנחנו אומרים ובכן צדיקים יראו וישמחו, ובכן תן כבוד לעמך, ובכן תן פחדך, אומר רבנו דוד אבודרם שההרגשה שלנו באותו הזמן צריכה להיות כמו ובכן אבוא אל המלך. מלך זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר הזוהר בפרשת באר בדף קופתת. ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, ואז מה? וכאשר עבדתי, עבדתי. זאת אומרת, אני מוכנה למסור את נפשי לבוא לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אני יודעת לאיפה אני הולכת, ואני יודעת שזה מסוכן לעמוד לפניו, וגם אני יודעת שאני יכולה חס ושלום גם כן שהמלך גוזר בר מינן גזר מיטה. אבל אף על פי כן, אני לא מרפא לבקש רחמים. אומר רבי דוד אבודרם, לכן בכל התפילות של הימים הנוראים, מה אתה אומר? ובכן, ובכן, ובכן. למה? אנחנו באים בתפילה, מה אנחנו עושים ובכן? אתם יודעים, שאני חזן בתפילה, אז כשמגיעים לובכן צדיקים, אנחנו עושים ניגון, ובכן צדיקים יראו וישמחו. כי צריכים שירה, צריכים ניגון, צריכים גם שמחה. אבל מה הולך בלב? איך הלב שלך משתגע על הקדוש ברוך הוא? איך הלב שלנו משתפך אצל בורא עולם? ובכן אבוא אל המלך, אומר רבנו דוד אבודרם, לפי שעתה הוא יום הדין, ואנחנו עומדים לפני מלך מלכם לקדוש ברוך הוא, לכן צריך לומר ובכן. פלא פלאות. לכן, אומר הרב חזקאל לוינשטיין, שחרדת הדין, כמו שאמרנו, היא הזכות הגדולה לזכות בדין. מישהו בגדר של סמר מפחדך בשרי ומשפטיך יראתי, הוא זוכה לזכות בדין. אבל האדישות עומדת בראש המקטרגים. אז למה בעצם אנחנו לא מרגישים? למה לא מרגישים באמת? הנה הגיע אלול. אז הרב דסלר, עליו השלום, כותב במכתב באליהו, הוא אומר שכל אחד בחודש אלול יצייר לעצמו מה עבר עליו בפן האישי
מה עבר על עם ישראל במצב הלאומי, בין בארץ ישראל, בין בחוץ על הארץ, כי כולנו הרי זה ספינה אחת, כל ישראל ערבים זה לזה. הוא אומר, בכוח תחושת הציור, ככה יהיה לנו קל יותר לזכות בדין. איך אנחנו נרד? הרי אנחנו תמיד זוכרים שאבא אוהב אותנו. אז למה נראה מאבא שלנו? אדרבה, אבא שלנו אוהב אותנו, ברור העולם אוהב אותנו. אם כבנים, אם כעבדים, רחמנו, כרחם אבל... היום הרת עולם, צער, נורא, פחד, אימה, מי בחרב, מי בשבי. אבל מה? סוף דבר, ברור העולם אוהב אותנו, אז למה אתה מבקש מאיתנו לירה? אומר הרב דסלר, בוא נצייר לעצמנו מה עבר מתחילת השנה. איזה מלחמה עקובה מדם. כמה אנשים לא חזרו לביתם. כמה איבדו את הבית שלהם. רק אתמול בגלל האסון המסוק הראשון שקרה, הינשוף שנפל. אז אתה שומע שלמעלה מ-2,000 חיילים שחילצו אותם לבית חולים, ברוך השם, השתבח שמו, שתרסק עד אז. זה עצמו נס מפנה. זה עצמו נס גדול. אבל בוא נתבונן. אנחנו מדברים על למעלה מ-2,000 חיילים שהוציאו אותם משם. אתמול אני חוזר משיעור במעלה אדומים, אני חוזר לאחד התלמידים שלי מעבר, מהצפון, שהוא מתקשר אליי כבר 3 ימים, ולא לא יצא לי להתקשר. לא היה לי זמן מתי לחזור אליו. חזרתי אליו אתמול אחרי השיעור. הוא אומר לי, הרב, אני לא רוצה לבשר בשורות רעות, אבל נפצעתי עכשיו במלחמה. אני כבר חודש בבית. אתה מבין? הוא בלי יד, זה בלי רגל, בר מינן. השני בלי שני רגליים. כל מיני דברים. הלך לו החוליות. השני עם פיזיותרפיות. מה זה, זה? איזה סיפורים? אתה כל... וזה אנשים שאנחנו מכירים. כשאתה מכיר, אז זה כואב לנו טיפה יותר, כי אנחנו לא כאלה גדולים. אם היינו גדולי דור, אז היה כואב לנו על כל יהודי, גם על היהודי הכי רחוק שנמצא בניו זלנד, שעכשיו לא יודע מה קרה לו. למה? כי זה פזורה ישראל. זה פזורה ישראל, אומר המדרש רבי בפרשת ויקרא, פרשת דלתות וו, למה זה בלשון יחיד? למה לא כתוב סיות? זה כתוב בנביא בירמיהו, פרק נון. אומר המדרש, זה פזורה ישראל. עשה, אם אתה נותן לה כבש, נותן לה מכה, כל האיברים שלה מרגישים את זה. ככה עם ישראל. אם נתת להם לאחד מכה, כל עם ישראל מרגיש. שלי בצבא. הוא אומר שעכשיו התחילו לעשות חקירה בכל מיני, בכל מיני מקומות, שהרי ביום בשמחת תורה, אז לא היו, הצבא לא ירד ולא היה מספיק אנשים שירדו, אז חילקו בבסיסים, חילקו רובים, קלצ'ניקובים, בשביל שאנשים ירדו, כל מי שרוצה להתנדב, יבוא. עכשיו, אנשים באמת ירדו להילחם, אבל לא החזירו עכשיו את הקלצ'ניקובים. אז עכשיו יוצאים בחקירה איפה נמצאים כל הרובים. שמעתי את זה היום, אמר לי את זה אחד התלמידים. אתה מבין? כל הבעיות נגמרו, זה מה נשאר לברר. אבל זה כבשה, סף זורה ישראל. אתם יודעים, אני בדיוק חזרתי מברית בשמחת תורה. גם בהלוך היה, גם בחזור היה. ראיתי כמויות של אנשים יורדים, כמויות של אנשים יוצאים, כיפות, הכל יוצאים. לאיפה אתם הולכים? יורדים, יש מלחמה, יש חטופים, יש שבועים. היה 10 בבוקר. 10 בבוקר היה. אנשים, מה זה? אתה לא מבין מה הולך. ואתה רואה כמויות של רכבים. זה בדיוק היה בכניסה לירושלים. שם ראיתי אנשים עוצרים ומחכים להוא שיבוא. אנשים ירדו להילחם במסירות נפש, כמו שבט זבולון, להציל את עם ישראל, את האחים שלנו. להציל אותנו. איך הרב קוק אומר לי תמיד? הוא אומר שאני רואה חייל, אני מתבייש. אתה יודע למה? כי אם הוא לא שם, אני הייתי צריך להיות שם. תמיד הרב קוק אומר לי את זה. כל הזמן. זה רבותיי נקרא סף זורה ישראל. למה לא כתוב סיות? כי כולנו זה אחד. אתה רואה עכשיו חבר'ה נמצא. הכל מתחיל הרי לבעור. אתה רואה בצפון, אתה רואה... שמתברך רוצה שיהיה לנו רגש כלפי עם ישראל. שיהיה אכפת לנו, שיהיה לנו ערבות הדדית. אספר לכם סיפור. פעם אחת באו תלמידים בישיבת כנסת חזקיהו, בכפר חסידים, זיכרון יעקב.
באו לרבי ללופיאן, והיה ככה כמו עכשיו, שבוע, שבוע וחצי אחרי תחילת אלול. אמרו לו, רבי, אנחנו רוצים להרגיש חרדת הדין. רואים את הרב? כשהרב היה אומר, זוחלים ורועדים מהמת... תודה רב, אבל אנחנו לא מרגישים כלום. אתה יכול להתאים לנו הרב? אמר להם, מה יועיל לנו אם אני אגיד לכם מוסר? אם אתם לא תעוררו את עצמכם, מה יעזרו אלף מגידים? אמרו לו הרב, בכל זאת, אנחנו בחורים, רוצים להתעורר, רוצים להרגיש תשובה, רוצים לחזור בתשובה, תפנק אותנו. אמר להם, טוב, תביאו לי מחזור. לקחו מחזור, ופתח להם בדיוק באונתני תוקף קדושת היום, בפיוט של רבי אמנון ממגנצה, שהרבה מעם ישראל נוהגים לומר אותו לפני תחילת מוסף. והתחיל לעשות להם את זה בניגון של ראש השנה. הוא נתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום, ובוא תנסה מלכותיך. בקיצור, התחילו כבר לראות, כי הוא נכנס, הוא לא אמר איזה סתם, הוא נכנס איזה עם כל הלב הנשמה שלו. אחר כך, כשהוא הגיע לקטע של מלאכים יחפזון, והחילו רעדה יוחזון, גם המלאכים פוחדים בראש השנה. כל באי עולם עוברים לפניו, אפילו מלאכים. יש לנו שיעור שעשינו לפני כמה שנים על הפיוט הזה, הוא נתן תוקף, עיין שם. אומר, ואז, לב של כל הבחורים התחיל, אתה יודע, כבר להתפרפר. אומר, וכשרב חס, כשהרב רבי ללפיאן הגיע למילים האלה, כבקרת רועי עדרו, מעביר צונות תחת שבטו, כן תעביר ותספור ותמנה ותפקוד נפש כל חי, ותחתוך קצבה לכל בריאה ותכתוב את גזר דינם, הוא עצר ושאל אותם שאלה. הוא אמר להם, אני לא מבין. מה כתוב פה? כמו רועה שמבקר בעדר למנות את הכבשים שלו, את הצון שלו, איך הוא עושה את זה? הוא לוקח מקל וסופר אותם, 1, 2, 3, 4. כך השתבח. תפקוד נפש כל חי, וככה אתה תקצור חיים לכל חי. שאל רבי ללופיאן שאלה עצומה. רבי אמנון ממגנצה לא מצא משל להמשיל את הקדוש ברוך הוא ביום ראש השנה, אלא אך ורק לאדם, לרועה צון, שמבקר בעדר שלו ורוצה למנות אותם. אמר להם רבי ללופיאן, ליבי אומר לי שהכוונה כאן שהוא מונה אותם זה למעשר בהמה, כל עשיר יהיה קודש. אז הוא סופר, 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, לוקח צבע אדום, שם על הכבשה. הלאה, ממשיך, 11, 12, עוד הפעם, עשירי קודש. עוד הפעם, עשירי קודש. המעשים האלה, מעלים אותם לירושלים, נכון? הבכור, והמעשר, והפסח, נכון? אומרים כל יום, בסוף איזה הוא מקומן. מעשר בהמה, אתה לוקח את העשירי, מעלה אותו לירושלים, אוכל אותו בקדושה, אוכל אותו בתא... עכשיו, מה קורה עם הכבשה לפני שהוא לוקח אותה לירושלים? כל כבשה עשירית, שהוא סקר אותה בצבע באדום. מה זה אומר? שמה הולכים לעשות? הדין שלה נגזר, לוקחים אותה בעצם, לשחוט אותה. היא קרוצה מחומר, בהמה, כבשה, אין לה שכל. מה? אני? אני הכבשה הכי משובחת פה. למה דווקא אותי לקח וסקר אותי בדם, בצבע אדום? סימן שאני הכי טובה מכולם. שהיא תלך בזמן שהוא סרק אותה בדם, היא תלך לבריכה ותשטוף עצמה ותרחוץ את עצמה במים, וככה היא תנצל ממיטה לחיים. מה היא עושה? הולכת משוויצה בפני החברות שלה ואומרת לה, הנה, אותי, אני הנבחרת.
אומר רבי ללופיאן, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר רבי אמנון ממגנצה, כבקרה תרועה את דרום, מעביר צונו תחת שבטו. הקדוש ברוך הוא מגיע בראש השנה כמו אותו רועה צון שמבקר עם המקל שלו וכותב מי לחיים ומי למוות בר מינן. הוא אומר, אז שמגיע חודש אלול, ואנחנו חושבים על המילים האלה כבקרת רועה עדרו, מעביר צונו תחת שבטו, הרי לא בטוח שמי שהיה שבתבשין פדלת, מה יהיה אותו בתבשין פיי? מה תגיד? זה רק 5%, נו בשביל 5% פח לפחד, לא שווה להתאמץ. אומר רבי ללופיאן, אנחנו, למה לא רועדים? כי אנחנו כמו אותה כבשה, שאפילו שסובעים אותה בצבע אדום ואומרים לה את למיטה, מה היא עושה עם השבטה? היא לא מבינה. אומר, אבל עם קצת התבוננות, עם קצת שכל, אנחנו נתרומם מעל הכבשה שבתוכנו, ונגיע מדרגת בהמה לדרגת אדם, ונחשוב שבעצם אנחנו צריכים להתעורר מחרדת הדין, שיש לנו בעצם יום הדין. הבריסקרוב אומרים שהוא תמיד היה אומר כזה דבר נפלא. הוא אומר, הגמרא אומרת, הרי בירושלמי בתחילת במסכת ראש השנה הביא את זה הטור בתקוף פא, שאנחנו כולנו בטוחים בדין שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו, יוציא לאור משפטנו קדוש. קודם כל כתוב, ויקבע השם צבאות במשפט ואל הקדוש נקדש בצדקה. איפה נאמר שהקדוש ברוך הוא מגביה את עצמו? ויקבע, רק במשפט. ויקבע אדוני צבאות במשפט, ואל הקדוש נקדש בצדקה. ויקבע השם צבאות במשפט. איפה הקדוש ברוך הוא מגביה את עצמו במשפט? עצמו צריך לדבר עליו עוד. אבל אומר, אברי סקירוב אומר דבר עצום. הוא אומר, תראה, משל למה הדבר דומה? הוא אומר, אדם הולך בתוך גן חיות, ומרחוק פתאום הוא רואה, אריה ששואג, ואחרי רגע הוא רואה נעמה של נמר, וככה הוא רואה כל מיני חיות טובות, והוא נעלם דומיה, הוא מפחד פחד נורא, הוא לא יודע מה לעשות. ופתאום למרחוק הוא רואה שם קבוצה של איזה 10 חבר'ה, צוחקים, הולכים, שעננים. הוא רואה תחושה של ביטחון שהם יגנו עליו, הוא אומר, אם הם כאלה מאושרים, סימן שיש להם דרכי התגוננות. הוא אומר להם, חברים, מה אתם הולכים שעננים? הם לא עונים לו. למה אתם לא הולכים מוגנים? הם לא... מדבר איתם, הם עושים לו וואה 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 וואה, ואז הוא מבין שהם גם חרשים וגם מלמים. אומרים בעלי המוסר, זה בדיוק האדם. מגיע חודש אלול, היראה שלנו צריכה להיות כאילו אנחנו הולכים בתוך גן חיות. שאתה הולך בגן חיות, לפחד. אבל מה? במקום לפחד, מה אנחנו? חרשים, אילמים, כפול ומכופל. ברוך השם, היום אמרתי סליחות, תבח שמו, שחזן היה לנו היום, משהו, משהו. איזה זכור היום לנו הוא עשה בתפילה. במקום באמת להרגיש את הזוחלים ורועדים מאימת הדין, אנחנו הולכים ומתעסקים בשטויות ובאבלים. כלם, כשאדם הולך בתוך יער, בתוך גן חיות, אם הוא הולך לבד, ישר יבואו אליו החיות. איך הדרך להינצל? שהוא הולך בשיירה. אם הוא הולך בשיירה, יש ראש השיירה, יש דרכי התגוננות. הוא אומר, זה ההבדל בין יחיד לבין ציבור. הוא אומר, כשמגיע חודש אלול, אל תתפלל בבית. גם אם אתה לא מקפיד כל השנה, חודש אלול תבוא להתפלל 3 תפילות בציבור. אל תגיד, אני שומע סליחות רק דרך הרדיו. תבוא להגיד סליחות בציבור. למה? כי כשאתה הולך בשיירה,
אז יש כוח לשיירה להגן על האדם. הוא אומר, חודש אלול זה זמן שאנחנו הולכים בשיירה, זמן שהולכים בציבור. אומר רב שולם שבדרון, אז למה אנחנו לא מתעוררים? מה הסיבה? הוא אומר דבר פלא. אומר רב שולם שבדרון, אנחנו לא מתעוררים בגלל שאנחנו טבועים בתוך ביצה של העולם הזה. מתפללים, לומדים תורה, רוצים לעבוד את השם יתברך, אבל השקיעות שלנו, האכפתיות שלנו מהאוכל, האכפתיות שלנו מהתאוות של העולם, במותר לך, אבל קדש עצמך במותר לך. אומר, זה שאנחנו לא פרושים, זה בעצם מרגיל אותנו להמשיך חזק חזק בתוך היצר הרע. הרי זה השלה הקדוש בתחילת מסכת ראש השנה, אות א', עמוד הדין, מה כותב? כתבו הקדמונים, אריה שאג מלו יראה, אלול ראש שנה יום הכיפורים או שנה רבה. אז כולם שאלו, למה דווקא אריה? למה מיוחד באריה? למה הוא דווקא אריה? מה העניין? האריה שואג! אבל אנחנו לא מפחדים, אריה שאג מלו יראה. תחילה א' של אלול, ועדיין לא התעוררנו. היום ליל יוד אלול היום, עוד 30 יום כמו עכשיו, כמו הלילה אם ירצה השם, זה יהיה יום הכיפורים. ואיפה אנחנו נעמוד? אז מה? אנחנו לא שומעים. אז בר מינן, כמו חרשים אילמים שלא שומעים ולא מתעוררים ולא מקשיבים לכל הזעקה. אז אומר הגריז דבר עצום. כל מה שהירושלמי אמר, שמה שאדם יהיה בטוח, שיהיה לו נס, הוא יזכה בדין, זה רק מי שיש לו חרדת הדין. אפילו קצת. אנחנו לא הרב דסלר, ואנחנו לא הרב חזקאל לוינשטיין, אנחנו לא מתיימרים אפילו להיות נעליים שלהם, אבל מה? מעט. קצת חרדת הדין. אומר הרב מבריסק, מי שיש לו קצת אפילו חרדת הדין, הוא יכול להיות בטוח שהקדוש ברוך הוא יעשה לו נס. מי שמפחד מהמשפט, הוא יכול לבטוח שהקדוש ברוך הוא יעשה לו נס. אבל מי שלא מפחד, אומר עליו לפחד, כפל כפליים. רב שלום שבדרון מספר שבמלחמת ששת הימים, כשנפתח הכותל, אז כולם הרי נכנסו. וכשנכנסו כולם, בהתחלה נכנסו החיילים, וכששמעו, אז כל מי שהיה בירושלים נכנס. שלום שבדרון אמר, איך ששמעתי שנפתח הכותל, מיד רצתי. הוא אומר, וראיתי המון המון חיילים משתפכים על אבני הכותל, אחרי כל כך הרבה שנים שלא ראו את הכותל. הוא אומר, וכולם היו בוכים. אומר רב שלום שבדרון, ואני רואה על ידי, עומד איזה קיבוצניק, חייל, קיבוצניק, בן לקיבוץ, שנראה שלא מבין מימינו ושמאלו. ואני רואה אותו בוכה. הוא אומר, אני ניגש אליו ואומר לו, צדיק, למה אתה בוכה? אומר לו אותו החייל, אומר לו, אגיד לך את האמת, אני לא יודע למה אני בוכה. אומר לו, אז למה אתה בוכה? הוא אומר לו, הרב, תראה, כולם בוכים פה. אני יודע למה צריך לבכות. אומר רב שלום שבדרון, אדם מגיע לראש השנה, ורבנו ארי כותב, והביא את זה בערב ט' בסימן תקוף פי ד', שמי שלא נופל עליו יראה, מי שלא נופל עליו בכייה בימים הנוראים, אז הוא צריך מאוד לחשוש על נפשו. אנחנו צריכים לפחד ליראה מאימת הדין. אז מה התכלית של... מה זה ימים נוראים? ימי פחד. מה התכלית של ימי הפחד? לדעת שיש לנו משפט. הידיעה שיש לנו משפט. ההרדה הזו היא זו שגורמת לנו בעצם לזכות במשפט. ואמרנו שהעניין בפחד זה שלא נתרחק מהקדוש ברוך הוא. כי אם אנחנו לא נדע שיש שכר ועונש, אם נחשוב שאין משפט ואין כלום, ואיש היה טוב ויעשה בעיניו, יעשה. כל אחד רוצה לעשות מה שטוב לו בעיניים שלו. אז איך הוא יוכל להתקדם? הוא לא יוכל בכלל להתקדם בעבודת השם. מספרים פעם היה איזה בחור אחד, שנפל בעבירה מאוד גדולה, השם ישמור, חמורה מהחמורות שבתורה. וזה היה תוך שעה למעשה העבירה שהוא נפל. הוא הלך לרב שך.
וכולו היה ביראה ובפחד. הוא הלך לרב שך ואמר לו, הרב, בקש ממך ברכה. אמר לו, מה אתה רוצה שאני אברך אותך? הוא אמר לו, הרב, עברתי עבירה כל כך חמורה, בקש ממך רק דבר אחד. תברך! שתוך 24 שעות כבר הוא ימות. אומר לו, הרב, למה אתה רוצה למות? אמר לו, הרב, עבירה כל כך גדולה עשיתי. עשתי את מורי. אמר לו, הרב שך, תראה, היום זה ליל שישי. תבוא אליי במוצאי שבת. בקיצור, מוצאי שבת, איך שיצא שבת, אהובה, מבוסם, מעניבה סדורה. אומר לו, הרב, אמרת שאני אבוא אליך במוצאי שבת. אומר לו, רגע, מי אתה? אמר לו, הרב, אני ההוא שמה סיפרתי לך, הבחור שאני עברתי לפני יומיים בר מינן, עבירה מאוד חמורה, באתי להגיד לך, אז מחילה, רק שהרב לא יתעכב, כי באמת אני ממהר, אני מתנצל, הרב, רק תגיד לי מה התיקון, שאני אתקן מהר. הרב שך אמר לו, נדבר. לבנתיים הוא שלח חבר'ה, שיגידו לו, תגידו, פלוני אלמוני, מה עשה ב-24 שעות האחרונות? אמרו לו, הרב, ראינו אותו בליל שישי עצוב מאוד, בשישי כבר הלך למקווה, תלבש לשבת, לא יודע, הלך לישון, הכל רגיל, הכל היה רגיל, אכל, שתה רגיל. אמר להם הרב שך, עכשיו אני מבין, הוא הלך לישון עם העבירה, אם אדם ישן כבר עם העבירה, אחרי יום, יומיים כבר זה לא אותו דבר. אז אנחנו רואים את העצה של הרב יחזקאל לוינשטיין שכותב, שחרדת הדין היא הזכות הגדולה לזכות בדין. ואמרנו, איך זוכים לזה? א', על ידי שלומדים על זה, שתיים, על ידי שמאמינים בזה, ומה המטרה אמרנו? המטרות העיקריות זה בשביל שלא נתרחק מהקדוש ברוך הוא, שנדע שיש דין ויש דיין. ועוד דבר, הבאנו את העצה של הרב דסלר שאומר שאדם יצייר לעצמו בחודש אלול כל מה שעבר על כל השנה כולה, ואיזה שנה עבר על כל אחד ואחד מאיתנו. איזה שנה עוברת עלינו. אין לך כמעט יום שאתה לא שומע. איזה פיגוע או דריסה, או מכונית תופת, השם ישמור, או איזה חייל שנפצע, או חייל שנהרג. כל זה אחים שלנו. זה צריך לעורר אותנו, ועבדיו וצון ידיו לפניו עומדים סלע. ונסיים בדברי השלה הקדוש המעוררים, שפה לפלאות, הדברים שלו, האמת שרציתי לפתוח בהם, אבל אם לא פתחנו מהנוחה פחות נסיים בהם. השלה הקדוש אומר, קיים על הנראה שבשבת לא עושים וידוי. אין וידוי בשבת. אומר השלה הקדוש, אבל בשבתות של חודש אלול, יוכל להתוודות וידוי קצר. ואז הוא אומר, יאמר בשבת עצמה, כל אחד בימים האלה, בשבתות של חודש אלול, יאמר את המזמור נון א', מזמור התשובה, שאנחנו אומרים אותו בתיקון לעם, מזמור לדוד בבוא לנתן הנביא כאשר בא אל בת שבע. אומר נכון, אין הספדים, אין בחיות בראש, בשבת. הוא אומר, אבל וידוי קצר בחודש אלול, לא על זה התכוונו שלא תגיד. כי השבתות של חודש אלול גם הם מיוחדים. שבת מלשון תשוב. שאנחנו מקדשים את השבת ומכבדים אותה ולומדים בה יותר. הוא אומר, תוסיף גם פסוקים בספר נחמיה, הוא כותב כמה דברים. מי שירצה יראה את הדברים במסכת ראש השנה, עמוד הדין, עוד ג' שמה הוא כותב. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נראה ממנו שנזכור את יום המשפט. ונחתום את הדברים בדברי רב יהודה, בגמרא במסכת שבת, אף למד א' עמוד ב' למעלה. הגמרא אומרת שמה על הפסוק בספר קהלת. והאלוהים עשה את האדם, עשה שיראו מלפניו. אמר רב יהודה, לא ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, אלא כדי שיראו מלפניו. פלא פלאות. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בשביל שאנחנו נפחד ממנו. זה המטרה שנפחד מהקדוש ברוך הוא. ככה הגמרא אומרת, לא ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, אלא בשביל שנראה ממנו. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתיירא ממנו, שנפחד ממנו. מה המטרה? המטרה שאם אנחנו נפחד ממנו,
אנחנו לא נעשה עבירות. ואם חס ושלום ישי אותנו היצר הרע, אז גם העבירות שלנו יהיו עם איזה רבינה עמוקה בפנים, עם איזה צער. למה אני מכניס הקדוש ברוך הוא? אני לא רוצה את זה באמת. זה מתחבר עם מה שפתחנו על הדבש דבורים, למה אוכלים תפוח בדבש, וסלוקחים דווקא דבש דבורים ולא דבש תמרים, כי באמת הפנימיות שלנו זה קודש. מה שעובר אצלנו זה סך הכל במעבר. ולכן אשרי, אשרי הזוכה, לנצל את החודש הזה, לנצל את החודש הזה בקדושה, לנצל את החודש הזה בטהרה, לחשוב באמת איך האחים שלנו, איפה הם עכשיו נמצאים, באיזה בונקרים הם נמצאים, באיזה מחילות, באיזה מנהרות הם נמצאים. ברוך השם, כל אחד נמצא, רוב עם ישראל, על גפנו ותחת עינתו. נכון, העלו לנו את המחירים של העגבניות. נכון, היוקר יאמיר, מעלים כל הזמן את המחירים. אבל ברוך השם, רובו, רובה דרובה דעם ישראל, יש איפה, יש איזה קרית איפה להזים. יושבים על שולחן שבת, ברוך השם, יש יותר מעוף על השולחן. כה ייתן השם וכה יוסיף לכל עם ישראל. אבל יש לנו אחים שלנו, 101, רק פה בארץ. לא דיברנו על כאלה ששבויים בכל מיני בתי כלא, בכל מיני מקומות בעולם. גם בארצות הברית, יש הרבה יהודים שנמצאים שם. אם זה על עסקי ממון או על עסקאות אחרות, שלא ראו אור יום 20 שנה. זה אנחנו צריך שיכאב לנו. וזה צריך שיהיה אכפת לנו מזה. להוסיף תהילים, שבתות האלה, שבתות מברכים, שבתות של חודש אלול, מי שיכול לגמור את התהילים, כמה זה חשוב מאוד. אבל לכל הפחות להתקדם. לדעת שאנחנו במצב של להתקדם. הרב סרנה, הרב חזקל סרנה, נסיים בסיפור הזה, סיפור קצר, על הרב חזקל סרנה, ראש שיבת חברון, שכשהיה פרצה המלחמה בשואה, הוא היה פה בארץ. ואתם יודעים, עבר טפטופים, משם לפה, לאט לאט, הגיע הטפטופים, מה עבר על היהודים שם. אבל גם הטפטופים זה כבר היה צרה. כשהוא עלה לתקוע, כשהוא עלה לפני תקיעת שופר, אתם יודעים, אז החכם דורש דרשה, כל בית הכנסת מתוקנת, אומרים דברי תורה, דברי מוסר, דברי כיבושין, לפני תקיעת שופר. עכשיו, חזקאל סרנה עלה, אז הוא אמר להם, אתם יודעים, בזמן שאנחנו פה, עולים לתקוע בשופר, יש לנו אחים, איזה 10 יהודים באירופה, שנמצאים בתוך הבונקר עכשיו. ויש להם חתיכה אחת לחם יבשה, שבה הם אמורים להתחלק כל אחד חתיכה קטנה בשביל לאכול אותה. והם צריכים לשמור על השקט, שאיזה נאצי בר מינן לא יעבור וישמע אותם. תארו לכם עכשיו, שואל אותם הרב סרנה את תלמידיו. אילו עכשיו, היינו באים שואלים אותם, מה הייתם רוצים עכשיו לעשות? הוא אומר, האפיק הכי רחב שלהם מה היה? שיהיה לנו כיכר לחם ונוכל להתחלק כל אחד בצורה טובה, ולא ככה פרוסה אחת לחם יבש וכולנו מתחלקים בה. אמר להם, רב סרנה לתלמידיו, אמר להם, אני שואל אתכם שאלה, למה הם לא חושבים על לצאת בכלל מהשבי ולטייל ברחובה של עיר? זה... בגלל שהם מנותקים בראש מזה, בכלל הם לא מסוגלים לחשוב שיש כזה דבר. רחוק מהם, רחוק מהמחשבה, רחוק מהלב, רחוק מהעין, רחוק מהלב. אומר הרב חזקאל סרנה, אומר, אנחנו באים לפני תקיעת שופר, אנחנו תוקעים בשופר, והם רוצים להמליך את הקדוש ברוך הוא. ותמלוך אתה הוא השם אלוהינו, אומר על כל מעשיך. אומר, צריכים לדעת, הכל איפה? הכל נגזר בראש השנה. גם אותם 10 יהודים שנמצאים בבונקר נגזר את זה בראש השנה. גם אותם 6 חטופים שב-11 חודש היו צריכים לסבול ובסוף נרצחו. אבל הכל אנחנו מאמינים שהכל נגזר בראש השנה. הרי שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו מה רוצה מאיתנו, שנירא ממנו, שנפחד ממנו. ועל ידי היראה הזאת, אם אין יראה אין חוכמה. אם יש יראה, ממילא יהיה לנו תשובה. אז הימים האלה נקראים ימים נוראים. למה הימים האלה נקראים ימים נוראים? ימי פחד, ימי מורה, שעל ידי הפחד הזה, על ידי המורה, אנחנו מתעלים, וזה מה שאמר. הרדת הדין
היא הזכות הגדולה לזכות בדין, ואילו האדישות עומדת בראש המקטרגים. אז יהי רצון שלא נהיה אדישים, אלא נתעורר, בעזרת שם כולנו, נתעורר בתשובה. כל שנה שרשע בתחילתה מתעשרת בסופה. או-הו, כמה רשע היינו. או-הו, אנחנו מקווים שבעזרת השם, הנה עכשיו חודש אלול זה סוף השנה, מקווה שבעזרת השם יהיה התעוררות מלמעלה, שהקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו ועל כל ישראל אחינו, חיים טובים, ברכה והצלחה ושפע ואושר, וברכה בכל מכל כל, ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה ממהרה בימינו, אמן ואמן.